טוב, יונתן מוסרי, קודם כל כיף שבאת היום, כיף שהצטרפת. כיף להיות פה. יונתן הוא בוא נגיד את זה ככה, אחד התלמידים היותר מוצלחים אצלנו באקדמיה שעברו פה תהליכים, בן אדם שהשיג תוצאות פנומנליות בשוק ההון, והיום אני הולך, מה שנקרא, לארח אותו. אתם הולכים לקבל הרבה ערך, איך בגיל כל כך צעיר, בגילאי 20 אפשר לייצר תשואות מטורפות בשוק ההון, איך אפשר להרוויח סכומי כסף גדולים. בזמן הצבא, בזמן שירות צבאי, יונתן הולך מה שנקרא לפרוס פה הרבה כלים, הרבה דברים, תשתף גם מהידע שלך בשביל שהמאזינים יוכלו מה שנקרא למדל אותך, ובוא נתחיל, ספר עליך קצת, שיכירו אותך גם כן. טוב, אז הכי בכללי בעולם, בן 25, מאשקלון, גר שם מזה כבר עשור, משרת בקבע, כבר כמעט 5 שנים, משתחרר עוד רגע, עוד ממש 3 חודשים ומתחיל ללמוד באוניברסיטה. בשעה טובה. כן, הגיע הזמן. ומישר מתחיל לימודים, הולך ללמוד פיזיותרפיה, בעקבות כל הסיפור, איך הגעתי לזה, ואחרי 2 פציעות בשירות הצבאי, החלטתי שאני רוצה לעזור למי שהיה כמוני. אנחנו תכף ניגע בזה גם, תתכונן. אני מוכן להכל. וזהו בגדול ככה פרטים יבשים. לא הכרתי את תחום שוק ההון ככה לפני שבאמת נפגשנו, שמעתי על זה פה ושם באמרות מאוד כלליות בכותרות, אף פעם לא נגעתי והתעסקתי בעיניים, כן היה לי איזשהו תיק השקעות שהוא חי עד היום, מגיל 13 שקיבלתי ככה מתנה לבר מצווה. אחלה מתנה, אני חייב להגיד. מתנה מעולה. הלוואי לי היו נותנים תיק השקעות בגיל 13. עד היום אין לי הרשאות להתעסק איתו, כי הייתה ועדיין בטוחים שאני קטין. שפעם אחרונה שתקשרתי, אמרתי, חבר'ה, אני כאילו מדבר איתכם, אני באמצע בסיס, כאילו בואו נתבגר, אבל בכל זאת עדיין התיק שם, לא נגעתי בו, אבל הוא עדיין קיים, מגיל 13. נראה לי התיק הזה, זה מגניב, אבל נראה לי התיק שפתחת, מה שנקרא, תוך כדי שהתחלת יחד איתנו, נראה לי זה כבר תיק יותר מגניב. אתה, מתי הצטרפת אלינו לאקדמיה? התחלתי את התהליך פחות או יותר באזור ינואר, פברואר של 2024, ממש קצת אחרי שנפצעתי בפעם הראשונה. וואו, אשכרה, עברו כבר 2, אחי, אתה קולט? כאילו הזמן עבר ככה. עבר מאוד מהר, חייב להגיד, עם הרבה מאוד דברים מעניינים בשוק באמצע. וסתם נתקעתי כזה בעל הדרך, בעמוד אינסטגרם, שאז שנועל על ידי אורן, עוד לפני שידעתי מי זה אורן, עוד לפני שהוא בכלל חשף את הפרצוף שלו. והוא סתם העלה איזו שאלה של האם אני רוצה ללמוד, ועניתי כן, כזה בתמימות. אורן היה היועץ הראשון שלנו באקדמיה, למי שלא מעודכן בג'וס, מה שנקרא. ומשם הוא חיבר אותי אליך, עשינו איזו פגישה בזום, אני זוכר, הזמינו אותי לשניצלים ביום שישי, והתבאסת עליי שאני לא מגיע לנתניה לפגישה, ואמרתי, יאללה, בוא נלך על זה, זה נראה לי אחלה. ונכנסנו לתהליך, ואני זוכר שממש רציתי רק כזה ללמוד עוד, והשיעורים היו ממש, היה איזה 20 שיעורים, היום שזה 300, ופשוט רק רציתי ללמוד, ורק רציתי עוד ידע, והכל היה גם ממש ברור ומסודר, ורק ללמוד עוד ועוד, ואני זוכר את עצמי מסיים יום כבר אחרי שחזרתי לצבא, שוכב על המיטה ולומד ומסכם את הקורס, עד היום יש לי את הסיכום הזה, לפעמים אני גם משתמש בו עדיין, שמשעמם לי, אני ככה פותח אותו ומרענן את החומר, ואני זוכר כמה להט היה לי ורצון ללמוד את זה. אתה באיזה שלב נכנסת אלינו בשירות שלך? אתה נכנסת כשהיית עוד סדירניק או שהיית במילואים? הייתי כבר בקבע. בקבע. הייתי כבר כמעט 2 בקבע, זה היה בדיוק בתחילת המלחמה, והיה לי מלא זמן, כי עוד פעם, כי הייתי פצוע בשיקום, אז היה לי הרבה זמן להתעניין בזה, כבר היה לי איזשהו סכום כסף יחסית מסיבי בידיים, שתכף גם נדבר עליו, והיה לי מה לעבוד כבר. אני זוכר גם את הפגישה האחרונה שלי איתך, שדיברנו ממש על הסכומים ועל הפילוח של ההוגה, עד היום יש לי את המצגת, אז במחשב עדיין קיימת. אתה חייב להראות לי אותה אחרי זה, אני חייב לראות מה השתנה מאז ועד היום. חייב את המחשב, אבל אני אשלח לך את זה בתמונה. דרך אגב, יש שם מניות, שעד היום אני מושקע בהן, לדעתי לפחות 5. 5 מניות שהשקעת ואתה מחזיק בהן כבר 2? חלק יצאתי ונכנסתי, אבל יש 2 רשמיות שאני מחזיק בהן כבר 2, זה מקסטוק והבנקים, איתי מתחילת הדרך עד היום. עשית שם תשואות מטורפות ממה שאני זוכר. כן, הבנקים כרגע עומדים על 100%, וזה אחרי חיזוקים, הם עלו הרבה יותר מ-100% אז. 100% על ההשקעה שלך. כן. מטורף, אוקיי, ומקסטוק? ומקסטוק אחרי ההתפתחויות של היום עומדת כבר על כמעט 165%. זאת אומרת, 2 פוזיציות שאתה מחזיק בהן, באחת עשית 100% תשואה, שזה אומר למעשה למי שמקשיב ולא מבין מה זה אומר. להכפיל את הכסף. זה אומר להכפיל את ההשקעה שלך, זאת אומרת, השקעת 20, עשית עוד 20. עכשיו, זה נקודה מעניינת שאני רוצה שנתעכב עליה רגע, כי הרבה אנשים מסתכלים, בטח ישמעו את זה ויגידו, רגע, השקעה בבנקים, אבל אני משקיע בבנקים ומקבל 4% על הכסף, אז חשוב רגע לחדד את העניין הזה, כי זה לא שאתה משקיע דרך הבנק,
אתה למעשה משקיע בבנק. בדיוק, אתה משקיע בבנק עצמו. אתה רוצה רגע להסביר מה זה אומר? תראה, יש פה כמה היבטים שצריך להסתכל עליהם קודם, איזושהי כתבה שיצאה בביספורט, לדעתי לפני איזה שנה, של כמה אנשים, כמה כסף מוחזק בעו"ש במדינת ישראל, ומה הפילוח של כמה בן אדם פרטי מחזיק בעו"ש. עכשיו, למי שלא מבין, הבנק לוקח את הכסף הזה, ואפילו גם מדובר על זה בפודקאסטים אחרים, ובהרבה הסברים של מה הבנק עושה עם הכסף, והוא נמצא בזמינות חלקית. נמצא בזמינות חלקית כי הבנק לוקח אותו ועושה ממנו עוד כסף. ושאתה משקיע במניה עצמה של הבנק, אז אתה מנצל את זה שהבנק עושה ממנו עוד כסף, כי בנק זה גוף שתמיד ירוויח כסף, ותמיד יהיה במצב טוב, לא משנה מה מצב הריבית בארץ, אם היא גבוהה או נמוכה, אלא אם היא גבוהה אז הוא יקבל הרבה כסף על מקצת אנשים, ואם היא נמוכה הוא יקבל קצת כסף מהרבה אנשים, וזה יתאזן להנה ולהנה, והם היו בהצלחה מאוד מסחררת, שזה מאוד מפתיע בתקופת המלחמה, אבל היו בהתפתחות מאוד חזקה, וככל שתרד הריבית, ההתפתחות שלהם רק תעלה. אני מאוד מאמין במדד הבנקים. אני מסכים איתך, וגם אני השקעתי בבנקים, וכשאני אומר ללקוחות חדשים נגיד, אני אומר להם שיש אפשרות להשקיע בבנקים, שאפשר לקנות מניות של הבנקים, הם פתאום כזה, אתה יודע, אומרים, מה? מה זאת אומרת? אני אומר להם, חבר'ה, תקשיבו, הבנקים זורקים לכם פירורים, כמה אתם עושים על הפקדונות שלכם? 3%, 4%. האינפלציה עושה עליך יותר. בדיוק, זאת אומרת, אתה גם... זה הדבר הראשון שאמרת לי. בדיוק, האינפלציה עומדת על המספרים האלה, אז אתה כאילו למעשה גם מפסיד כסף וגם שלם על זה מס הכנסה. באותה מידה אני אומר, הרי אנחנו, בוא נהיה כנים, לא יכולים לנצח את הבנקים. כי הבנקים זה גוף גדול עם המון המון כוח. אנחנו לא יכולים לנצח אותם. אז בוא לפחות נצטרף אליהם, בוא נרוויח יחד איתם, ניכנס איתם שותפים. אני חושב שזה כל המהות של מי שלא מבין של השקעה. אנחנו נצא חברה כמו גוגל, היא בעצמה שווה איזה פי 12 ממדינת ישראל. ברור. אבל if you can beat them, join them. זה הכי קלאסי בעולם. ואני זוכר שדיברנו עוד על הבנקים בהתחלה, וממש התלהבת, ובאיזה צורה של איזה 15%, לא הבנתי מה אתה רוצה מהחיים שלי. ואתה יושב לקרוא, מעכשיו, שנתיים אחורה, את הדוחות הרבעוניים שלהם, את הדוחות השנתיים שלהם, ואתה אומר, מה זה הדבר המטורף הזה? מה קורה פה? ואיך הם מרוויחים כל כך הרבה כסף, ומה זה התשואות הגדולות האלה של ההון, ומה זה המספרים הדו-ספרתיים האלה, ולמה זה נראה ככה? וברגע שאתה מבין את זה ואתה יודע לקרוא את הדוח, אתה אומר, בוא'נה, זה פרייר, מי לא משקיע בהם? חד משמעית. ומי מפספס את ההזדמנות הזה, וגם אני תמיד אוהב להראות את זה לחיים, להגיד להם, חבר'ה, לא צריך לרוץ לחפש חברות ומניות מתפוצצות. הבנקים, המניה הכי סולידית בעולם, החברה יושבת לך בכל חור שאתה הולך, יש לך כספומט של אחד הבנקים, אתה רואה את זה מול העיניים, זה הכי פשוט שיש, זה כמו ההשקעה המפורסמת של וורן באפט, שהוא השקיע בפרוקטר אנד גמבל, שלמי שלא מכיר זה ג'ילט. הוא אמר, אני משקיע במה שאני מבין, וכולם יודעים שהבנקים עושים כסף, ואף אחד לא חשב להגיד, בוא נעשה אותו ביחד איתם. ומה נגיד על חברות הביטוח, שגם כן עלו במאות אחוזים בשנים האחרונות? אנשים לפעמים אומרים לי, עדן, יש לי קופת גמל בהראל או במנורה או כל דבר כזה או אחר. אני אומר להם, אוקיי, מגניב, כמה אחוז תשואה זה עושה שם? 8-10%, תותחים, אה? אני אומר להם, תפתחו את גרף המניה, רק בשנה האחרונה, הן עלו ביותר מ-150%. מדד הביטוחים עשה כבר מתחילת המלחמה, איזה 350%. זה מטורף, אתה מבין? כאילו זה מטורף שפתאום אתה מבין שאתה לא חייב להשקיע דרכם, אתה יכול להשקיע בהם ולעשות ארגזים של כסף. אחד הפספוסים הכי גדולים שלי במלחמה, מדד הביטוחים. לא נורא, עדיין, אבל בוא נגיד את זה ככה, שעשית תשואות מאוד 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 יפות. חוץ מהבנקים וממקסטוק וכל ההשקעות האלה, עשית עוד השקעות, אני זוכר ששלחת לי פשוט המון צילומי מסך, שעשית בהם תשואות מאוד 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 יפות על הכסף. אתה רוצה להרחיב קצת, גם במספרים, גם באחוזים? ברור, חשוב להגיד, אני, בגלל המספרים שאני תכף אגע בהם, אמרתי שבסוף, בהתחלה אתה מדבר גם בקורס על עניין המטרה, על כמה אחוז אני רוצה להוציא ממנה, ואז אני אמרתי, אני לא מסתכל על מנה, אני מסתכל על שנתי. ויש איזה פעם שאני לא זוכר שדיברת איתי, או שהעלית את זה משהו לאינסטגרם, על אתר פרופיטי. אז שאתה מסתכל, שאתה אומר, טוב, אני לא בא להביא מהקהל, אני בא להשקיע, אני בא לאורך זמן, וכמו שאנחנו אומרים, אני רוצה שהכסף יעבוד בשבילי, ולא אני בשבילו. ואתה רואה שאין בעיה, אז בעוד 5 שנים הכסף עושה תשואה שיחסית, נגיד, של 25-30% בשנה, זה נראה לך כמו כלום, אבל כשאתה מחשב את זה לאורך של 15-20 שנה, אתה אומר, אני שם פה כסף שאני לא הולך לגעת בו, עוד 20 שנה הוא מכפיל את עצמו פי 6, 7, 8, זה כבר נהיה סכום כסף מאוד מסיבי. ואני שהתחלתי איתך, אז התחלתי עם סכומים כבר יחסית גדולים שהיה לי זמינים, היה לי עוד מלא כסף בפיקדון בבנק, אז אני חושב שצחקת עליי על זה ממש, היה לי 150,000 שקל שהיו זמינים, ועד סוף 2024 התחלתי לצבור באמת את כל התיק בשוק, והתייצבתי על תיק של 600,000 שקל, בלי הפסדים, בלי רווחים, ממש על האפס, ושם התחלתי, כאילו זה הסכום הגולמי. עכשיו אני אומר גם למי שלא מבין, איש קבע יש לו פוטנציאל לחסוך מלא כסף. אין לו בסוף הוצאות קיום,
רק לאחרונה עברתי לגור לבד, אז התחלתי כן עם הוצאות, ועדיין אני מצליח לחסוך בין 6,000 ל-8,000 שקל בחודש, רק מהמשכורת. זה מהמם, אתה מודע לזה, זה סכומים מאוד יפים. וכשיצאתי לחקור על כמה זה אל מול השוק הישראלי, הבנתי שאני סתם חושש, אני חוסך בחודש 4,000 שקל. ויש אנשים שמגרדים את ה-100-200 שקל בחודש, וזה, אם אפשר לעשות פודקאסט שלם על התנהלות כלכלית, ואיפה אנשים מבזבזים את הכסף. ואמרתי, טוב, אני מתחיל לספור מ-2025 ומתחיל לרוץ קדימה. ולמי שזוכר, בתחילת 2025, היה את כל העניין של המכסים של טראמפ, והתיק שלי צלל בערך באיזה 10%, ופשוט אמרתי, ניצלתי את זה שהייתי ברפיח בזמנו, ואמרתי, טוב, אני לא מתרגש, כי אין לי מה להסתכל גם ככה, אין לי קליטה, הכל טוב. ומדי פעם אני מצליח לעלות למעלה ולקלוט את המניות צוללות ב3-4% ביום. ואני זוכר שהם גם קפצו חזרה אחרי זה, שהוא דיע, יאללה, דחיתי, אז הם חזרו חזרה למטה עוד פעם. ולא התרגשתי מזה יותר מדי, ואמרתי, יאללה, נרוץ וניתן לכסף לעבוד, כי יש לי אמונה במה שאני עושה, יש לי אמונה בשיטה, וזה אחרי שגם שהתחלתי, הפסדתי 10% על התיק בחודשיים הראשונים שלי. אמרתי, אוקיי, הכל טוב, אנחנו יודעים להפסיד, יש לנו אמונה בשיטה, אנחנו יודעים מה אנחנו עושים, אנחנו יודעים גם לתחום את ההפסידים מהר, ונתתי לכסף להתפתח, ושמתי לב שככל שאני קונה יותר מניות ומוכר פחות, אני מרוויח יותר. ונותן לכסף לעבוד יותר זמן, וכמה שאני מסתכל פחות על התיק, הוא עושה יותר תשואה. מפה לשם התגלגלתי ל-50% תשואה בשנה וחצי. על תיק שאני אמרתי, אני לא מחפש להשקיע בסיכון, אני לא מחפש את החברות הקטנות האלה שיודעות לתת 300% בשנה, ומה שאני לא מכיר, אני לא משקיע. בחברה שלא למדתי ואני לא יודע להגיד מה היא עושה ולשרוק אותה קדימה אחורה ולצדדים, מבחינתי, יכול לעשות גם 500%, אני לא אכנס אליה, וזה סיכון שלא שווה את זה. אני יכול להגיד שסתם לאחרונה, מניה האחרונה שמכרתי ממש לפני כמה ימים, זה מניית סנדיסק. נכנסת איתנו בסנדיסק? לא נכנסתי איתכם, נכנסתי קצת אחרי, סיימתי איתה על תשואה של 130%, הרגיש לי שהיא קצת בדעיכה, אמרתי, אני משחרר, ועכשיו יגידו, כן מכיר, לא מכיר, אני בכיתה י"א הייתי בתוך המפעלים. אז אמרתי, אני מכיר את החברה מבפנים, אני יודע במה היא מתעסקת, אני הייתי בעומר, במפעלים של סנדיסק, פגשתי את העובדים. 130% על ההשקעה, בכמה זמן עשית? בחודשיים, אני חושב, אפילו פחות. אתה מבין שיותר מהכפלת את הכסף שלך בחודשיים. אתה מבין רגע את הסדר גודל של הדבר. וזה גם סכום כסף לא רע בכלל, לצדים שהם רווחים של כמעט $12,000. מטורף. בחודשיים, זה משכורת של 3 חודשים בערך. מטורף. מטורף. לא מזמן גם שלחת לי צילום מסך שהכפלת את התיק שלך ב10 חודשים, מה קרה שם בדיוק? יש לי עוד תיק שאני משחק איתו, תיק בקולמקס, שפתחתי סתם מתוך שיעמום, אמרתי, אני רוצה תיק בסיכון, ממש גבוה, שמתי שם סכום כסף יחסית נמוך, אז בזמנו אמרתי, זה יהיה תיק שאני אפקיד לו כל חודש, ואני אשחק עם הכסף, רציתי בהתחלה להפוך את זה לתיק לטווח ארוך. אחרי שהפקדתי שם $24,000, אמרתי, אין סיכוי, מה אני צריך תיק לטווח ארוך? יש לי כבר אחד כזה. בואו נתחיל לשחק. ואמרתי, זה יהיה תיק בסיכון גבוה, ואני בוחר פה את המניות הכי מסוכנות של שוק ההון, ואני רץ איתן, ובסוף התיק הזה יושב על 2 מניות. ואמרתי, טוב, נראה מה זה, ואחת המניות התפרסם לפני, אני חושב לדעתי חצי שנה, אפילו פחות, שהיא סגרה עסקה עם מייקרוסופט, והיא זינקה באיזה 50% ביום. מדהים, אחי. ומאז אני כבר בתשואה של 215% על אותה מניה ספציפית. המניה השנייה קצת יותר מקרטעת, אבל גם היא באזור ה-50%. מקרטעת. כן. 50% זה מה שאנשים עושים ב-S&P 500 ב7 שנים, אני אומר לך. אז זה בשנה, והתיק באמת נפתח לפני ממש שנה, ואני כבר ב-100% עליו. קצת ירידות פה ושם, עכשיו התיק הוא מאוד תנודתי. אבל שמתי לב שרוב התנודתיות שלו, בחרתי גם את המניות הנכונות שהן על פניו בסיכון. בפועל, אם אתה יודע במה להשקיע ואתה מסתכל לא רק על האם החברה מרוויחה או לא מרוויחה, מה היא באמת עושה, אז התיק הזה רץ והוא על 100% תשואה, והיום הוא כמעט חצת $50,000. זאת אומרת, התחלת עם תיק של $25,000. 24,000 $24,000, ובפחות משנה, 10 חודשים רשמת לי, נכון? כן. בוואטסאפ? תוך 10 חודשים תיק של $25,000 הפך לתיק של $50,000. זה מה שאתה אומר לי פה. כן. אתה מבין שזה מטורף. זה מלווה בהרבה ריגושים בדרך, של וואי, התיק היום יורד ב10%, ומה אני עושה, אבל מצד שני אמרתי מראש, אני אומר, זה משהו אין לי בעיה להפסיד, סכום כסף שהוא יחסית קטן ביחס לתיק המקורי שלי, אמרתי, אם זה ילך, זה ילך, ובאותה מידה זה יכל ללכת, והייתי אומר, הכל טוב, הפסדתי 100% מהתיק בשנה, ואני חי עם זה בסבבה. אבל עדיין גם להפסיד בתיק הזה, זה מגרד במקום הזה בלב, שאתה אומר, לא בא לי להפסיד כסף, זה הכלל הראשון. ברור, כלל מספר 1, לעולם אל תפסיד כסף, כלל מספר 2. לעולם לא לשכוח את הכלל הראשון. בדיוק. עכשיו, תגיד לי, שאלה לי אליך. כשאתה התחלת, אוקיי, כשהתחלת איתנו לפני שנתיים, בוא רגע נדבר בכנות.
האם היו לך חששות כלשהן לגבי הדבר הזה? האם פחדת לקחת את הצעד הזה להתחיל? כי בוא נדבר רגע בכנות, אנחנו נמצאים היום בעולם שכל העולם הפיננסי זה משהו שהוא חדש לכולם. אנשים לא מדברים פיננסים לרוב, אנשים לא מדברים כסף. כאילו, מה אתה הרגשת כשהתחלת? תראה, משה יכול להעיד שלפני שהצטרפתי לתהליך, דיברתי איתו על מה שהמשפחה שלי הייתה מדברת, על נדל"ן. והמשפחה שלי, אני בא ממשפחה עם אוריינות פיננסית מאוד גבוהה. אבל הם מעולם לא התעסקו בשוק ההון, היחיד שהתעסק בשוק ההון זה דוד שלי, שהיה רואה חשבון אצל קוסט פורר, ועכשיו הוא עובד עם משפחה. הוא חשף אותי לעולם של שוק ההון, הוא פתח לי את התיק המדובר בתחילת הדרך. מאז חוץ מזה, אף אחד במשפחה שלי לא מתעסק בשוק ההון, קרוב המשפחה שלי אחר אמרו לי, תקשיב, זה מסוכן, זה הימורים, אתה לא יודע מה אתה עושה, ומלא רעשי רקע, ואמרו לי, עזוב, אל תעשה את זה, זה לא רלוונטי, לך תקנה דירה. המשפט הידוע של כל ישראלי ממוצע, לך תקנה דירה, וזה לא היה אז בשיח, כמו שאנחנו מדברים בזמן האחרון, של הנהג מונית אומר לי באיזה מניות להשקיע, והחבר במעלית מדבר איתי על ה-S&P, וזה היה פחות בשיח אז, במיוחד לאור הצניחה שהשוק הישראלי חווה אז בזמנו, אבל ידעתי באיזשהו מקום בלב של אומר, אני צריך את זה. זה גם שעמם לי ויש לי במה להתעסק ואני צריך את זה. וזה חשוב, ואז שאתה מבין מה אתה יכול להוציא מזה, וכמה אפשר להוציא מזה לאורך טווח, לא מדבר איתך על טווח של 10 חודשים, כל החבר'ה שאומרים לי להביא את המכה, ושיקבלו את המכה חזרה בתוך האף, ויחפשו את הכסף שלהם, אלא לאורך זמן בסוף שאתה מבין ואתה אומר, יש פה תהליך שאני מוכן להתמסר אליו, ואני מוכן גם לתת את המס למידה הזה בפתיחה, והיה לי מאוד קשה לתת אותו, ואני זוכר שהפסדתי 10% מהתיק, והייתי, איך אני כאילו למדתי, והייתי טוב בזה וזה, ופתאום אני מפסיד, ואז אמרתי, עצור, אתה יודע מה אתה עושה? תבחר מניות, תמחק את האפליקציה, ותן לזה לעבוד, וממש זה קורה באזור אוגוסט, פחות או יותר, אני זוכר שלח לך את התמונה הראשונה של רווחים ביולי, פעם ראשונה שהרווחתי זה 6,000 שקל. ומתי הצטרפת אלינו? התחלתי להשקיע במאי. זאת אומרת, התחלת איתנו את הקורס רק במאי? לא, במאי התחלתי להשקיע, במאי פתחנו תיק. במאי פתחת תיק, מתי התחלת את הליווי? ינואר, פברואר, משהו כזה. זאת אומרת, התחלנו את הליווי רשמית בינואר, פברואר בערך, לקח קצת זמן עד שלמדת, עד שתרגלת, עד שעשית את כל הדברים, כי אין מה לעשות, זה עקומת למידה מסוימת שצריך לעבור אותה. כתבתי הרבה סקירות. כן. כתבת הרבה סקירות, אני זוכר, וואי, תשמע, אני חייב להגיד לך, למה אני גם אומר שאתה אחד התלמידים היותר מוצלחים פה באקדמיה, לא רק כי עשית הרבה מאוד כסף, ובוא, עשית כמות כסף לא מבוטלת. אבל לא בגלל זה אני אומר את זה, אני אומר את זה דווקא מהסיבה שאתה, בניגוד להרבה מאוד אנשים שנכנסים ללמוד את התחום הזה, באמת באת ונתת מעצמך. יאמר לזכותך, באת אלינו לפגישות, הקדמת, תרגלת, היינו מבקשים ממך לעשות 5 סקירות על מניות, היית בא עם 10. הייתי אומר לך לעשות תראה, חשוב להגיד פה באמצע, שתי החברות שעשינו עליהן סקירות ביחד, IBI ו-Enlight, עשו 100% מאז, אני עד היום מצטער שיצאתי מ-IBI ולא נכנסתי ב-Enlight, וגם קטרפילר, שזו החברה הראשונה שדיברנו עליה, שגם בצורה כבר של איזה 300% מהיום שהתחלתי, אני חושב, שגם בה לא נגעתי, כי הורדת אותי ממנה לגמרי, כי הייתה חברה לא טובה אז, והדברים השתנו בעולם, וטראמפ עלה לשלטון, וזה מאוד השפיע עליה, אבל זה 3 סקירות שהיו מוכנות בקנה, שאני אומר, זה עשו צורה מאוד מאוד טובה, ועוד הרבה שניות להם גם שחקרתי ולא נכנסתי, אבל זה 3 מניות שכאילו פגענו בול, אז בזמנו, גם דיברנו אז על הבנקים, אני זוכר, התחלת להריל אותי על הבנקים ממש, ועל Next Vision. וואי, Next Vision, תקשיב, זה לא נורמלי מה שקרה במניה הזאת. אתה זוכר כשהתחלנו לדבר, אני פרסמתי על הפעם הראשונה, כשהמניה הייתה 20 שקל. 20 שקל כתבתי על הפעם הראשונה. אני ב-400 לדעתי. היא הגיעה בשיא שלה לאיזה 360, 370 בערך. ועכשיו היא בדעיכה קלה לטובת צבירת תנופה להמשך. בדיוק, היא באזור ה-300 ככה נעה עכשיו, פחות או יותר. אבל אתה מבין כאילו את התשואות המטורפות האלה, ובוא רגע, אם אנחנו יורדים רגע לשורש הדברים, לא צריך להיות כזה גאון בשביל לבחור את המניות האלה. סך הכל צריך להבין את חוקי המשחק. תקן אותי אם אני טועה. גם ב-Next Vision, אני אומר, זו חברה שאפשר להיות גרנדיוז ולהגיד, לא, היא מתעסקת בתחום הרחפנים והמצלמות, ולא להבין בדיוק מה מתעסק התחום, ולא לדעת אפילו שהתחום קיים, אם אני לא מישהו שמתעסק בתחום. כך לדוגמה, חברה כמו גם בתחום של אשוט, אני אומר, אני מתעסק מלא שנים בתחום הרקם בצה"ל, אז קל לי להבין שיש לה הקשר לרווחים טובים וצורות טובות. לא שאני משקיע בה, אבל עדיין בכל זאת קל לחבר את זה, ואני אומר, בסוף החברות הכי פשוטות בעולם, יש את המבחן הכי קל בעולם של, שאל אותי מהי חברת טלפונים, אפל, שאל אותי מה זה מנוע חיפוש, גוגל. גוגל גם, מאז שדיברת עליה, אבל אני זוכר, זה היה הלייב השני. עליתי אליו שאני באמצע, יוצא אחורה מהמטווחים, ויושב שם באיזה פינה חשוכה,
היא הייתה על $150-140. היום גוגל נושקת ל-400. בפחות משנתיים המניה יותר מהכפילה את עצמה. זה מטורף. זה פחות משנתיים, זה משהו כמו 1 ו10 חודשים, וזו חברה מאוד מסיבית, היא ממש מתמודדת עכשיו מול NVIDIA על החברה הכי גדולה בעולם, שאף אחד לא דמיין שדבר כזה יקרה, ש-NVIDIA פרצה את $5 טריליון, וגוגל הייתה בעקב ב2, אף אחד לא דמיין שהיא תעשה את הדבר הזה, ואז היה את המכרז המשפטי שהיא זכתה בלא לפרק את כרום, והיא קפצה באותו לילה ב8%, אני לא אשכח את זה לעולם. שומע, אני זוכר שפתחתי את האפליקציה באותו יום, ופתאום ראיתי את הכמות כסף שעשיתי בערב אחד, שמע, זה היה פסיכי. ועד היום גוגל, אני חושב, היא המניה השלישית הכי גדולה אצלי בתיק, או הרביעית, ואני פשוט לא מתכוון לוותר עליה. אני בצורה כבר גם בתלת ספרתית על גוגל, ואני, מבחינתי שתגיע גם ל4 ספרות עוד 10 שנים. אבל בהמתנה רבה, בידיעה של, אני זוכר תמיד את אורן מדבר, גוגל זה החברה הכי טובה בעולם. ותמיד מראה לנו את הרווח התפעולי שלה שהוא בגדילה, ואת השולי רווח תפעולי שבגדילה, וכל הנתונים הפיננסיים שהם פשוט מדהימים. ואז אתה אומר, אבל החברה לא נותנת תשואה, אז מה אני עושה פה? אומר, רגע, תמתין. יש פה שווה להמתין, ובאמת היה שווה להמתין. עם התשואות שהיא נתנה, בסוף זה חברת גוגל, כולם מכירים אותה. אתה יכול ללכת גם לאמזון, גם למטה, וחברות שאין, כולם מכירים וכולם יודעים, אבל אף אחד לא חושב על, רגע, בואו, אולי נשתתף גם בהצלחה, ונעשה איזה 30-40% בשנה. כולם מסתכלים מהצד, כולם כל היום מחפשים בגוגל, כולם כל היום נמצאים בפייסבוק, באינסטגרם, כולם כל היום משתמשים בדברים האלה. אז אני אומר, תחשבו רגע בגדול, אותן חברות מרוויחות כסף על השימוש שלכם בדברים האלה. למה לא להרוויח יחד איתן על הדרך? זה חשיבה שאני לא חושב שהיא קיימת בכלל אצל אנשים, האוריינות הזאת של להגיד, אני יכול להרוויח כסף מבלי באמת להתאמץ במחאות, אני לא צריך להזיע ולשבור את עצמי, אני צריך לחשוב. אני צריך להבין של, וואלה, אני הולך כל הזמן וקונה את אותו שמפו, את אותו קצף גילוח, אוכל את אותו אוכל, מאותה חברת מסעיות, מאותם נטו החזקות שדיברת עליהם. נטו החזקות, אני עשיתי עליהן בזמנות תשואה מטורפת על הכסף, בכמה חודשים בודדים. אתה זוכר את המניה הזאת? אני לא הייתי באירוע אז של השקעות, אני זוכר שדיברת איתי, שאמרת, עשתה עליהם איזה 80% ב3 חודשים, אני זוכר את המספרים נכון, ויצאת בדיוק בזמן, ואני אומר, זה בסוף, שאתה מסתובב, אתה שם לב, אתה פתאום יושב בחומוס אליהו ביוקנעם, ואתה רואה את המפעלים של NVIDIA. עכשיו, זה דברים שאתה אומר, טוב, זה רחוק ממני קצת, כי מה לי ולחברת NVIDIA? אבל יש כל כך הרבה חברות בארץ שאתה אומר, אני מתעסק איתה כל יום, ואני מתדלק כל יום בדלק. למה לא חשבתי להסתכל על המניה לפחות? לא להגיד לך להשקיע, אבל תסתכל, תראה, אולי היא חברה ציבורית, אולי היא מונפקת. עכשיו כל החברה שמדברים איתי, גם עם מהצבא וגם עם בחוץ, אתם ציבוריים? אתם נסחרים שוק ההון? לא? איזה מיינדפאק זה לחשוב על זה בצורה כזאת. אני לא אשכח, אחי, אני טיילתי בלונדון לפני איזה 4 שנים בערך, ופתאום ראיתי איזה לוגו ענק של איזה בנק מקומי בלונדון, ואמרתי, בוא'נה, מה זה הבנק הזה? אני לא מכיר אותו. סקירה קצרה בגוגל, אני אפילו לא זוכר את השם שלו ברמה הזאת, זה היה ממש מזמן. סקירה קצרה בגוגל, אני רואה שהבנק נסחר, הסתכלתי בדוחות הכספי, אמרתי, בוא'נה, יש פה פוטנציאל השקעה ממש ממש טוב. תקשיב, אני עשיתי על הבנק הזה באזור ה-40% בחודשיים. זה מדהים. עכשיו, על הנייר, תחשוב, 40%, נגיד, השקעתי עכשיו 100,000 שקל, עשיתי 40,000 שקל בחודשיים, 20,000 שקל בחודש. זה כיף לתפוס את המניות האלה בזמן, אני זוכר לפני שנתיים שחברים התחילו לדבר איתי על פלנטיר, שהייתה בסביבות ה$15-16 למניה. ואני מצטער שאני אומר, וואלה, איך לא תפסתי אותה בזמן, אבל זה מניה שמי שמבין במה היא מתעסקת ואומר, אני לא צריך לראות את הדוחות הכספיים, אני יודע מה המונופול שהיא יושבת עליו, היא לא תפרק אותו לעולם, אין מישהו שיכול להתמודד איתה, היא תמשיך לעלות ותעלה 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 ותעלה. שזה חלק מהפרמטרים שאנחנו מלמדים גם באקדמיה. יתרון תחרותי מובהק יש לפלנטיר, אין לה יתרון תחרותי, אין לה תחרות. זה כאילו, זה כבר שלב אחד מעבר. ואני זוכר שגם דיברנו אחד הלייבים, לדעתי הלייב הראשון, או השני, או שלישי, אחד. סליחה שאני עוצר אותך, למי שלא מכיר, ולמאזינים פה שלא יודעים מה זה לייבים, אחת לשבוע כחלק מהאקדמיה, אנחנו עושים לייבים שבועים, שבו אנחנו מראים במה אנחנו משקיעים, מה אנחנו עושים, כל מיני ניתוחי שוק, ממש חושפים איזה מניות נמצאות כרגע מתחת לרדאר, ומשהו שיכול להיות בו עניין, מה שנקרא. אז כשיונתן מספר על הלייבים, שתדעו שזה לייבים שאנחנו עושים כחלק מהתהליך הכשרה פה, ככה שהתלמידים חשופים בזמן אמת למה שאנחנו ביועצים משקיעים. זהו, אני איתך. אז דיברנו על נייקי. ואתה מסתכל עליה, ובסוף אומרת לך, אוקיי, גם לה יש מונופול יחסית גדול, היא מובילה בשוק, אבל היא לא צולחת בגלל הנהלה שהיא קצת לא באירוע, והחברה בסוף, המניה לא נותנת ביצועים, וזה גם משהו שאתה אומר, אוקיי, יש פה יתרון תחרותי, יש פה על פניו את כל הקריטריונים, אבל הדוחות הכספיים פה הם לא עומדים בציפיות, זה לא שמקרתיים, הם חברה מרוויחה, מעולה,
אבל הם לא עומדים בציפיות, ווואלה, אתה מפספס. עכשיו, גם החברות הגדולות לפעמים לא עומדות בציפיות, אבל הנפילה שם היא לא 10%, היא 4%. אני אומר, גם לי בסוף בסכומים שאני משקיע בהם, אל מול כמות הכסף שיש לי שאני משקיע, אני מעדיף להשקיע אותם נקרא בסולידיות יותר, כי להגיד, אני מחפש 25% בשנה, אני לא מחפש 80. עכשיו, אפשר לייצר את זה אם אתה ממש קפדן וטוב ויודע מה אתה עושה, אבל תלוי בסוף מה אתה מחפש להוציא מעצמך, לכמה זמן, מה אתה מחפש בטווח הארוך, האם אתה מחפש להשקיע ל5 שנים, ל10 שנים, ל40 שנה, כמה המסוגלות שלך לא לגעת בכסף, זה הרבה מאוד קריטריונים שאתה מסתכל בסוף על, כך מבן נוער בגיל 16 שמתחיל להתעסק בכסף ומתחיל לעבוד, גם אם זה בעבודה הכי פשוטה בעולם, עד לחייל המשוחרר, לסטודנט, לאמא ולאבא, להורים הצעירים, וגם להורים המבוגרים. הם לא רואים את העולם הזה בכלל, ויש להם מלא כסף שפשוט יושב, וכמו מים שעומדים הרבה זמן, ופשוט מעלה עובש. מה קרה לך? תקשיב, לא מזמן פנתה עליי מישהי, בת 40, אוקיי? מורה, היה לה 300,000 שקל שמונחים בעובר ושב. שאלתי אותה כמה זמן זה כבר ככה, היא אומרת לי באזור 3 שנים, פלוס מינוס, 300,000 שקל, אחי. זה יכול להיות 450 ככה בכיף, ב4 שנים. זה מטורף. אתה מבין שזה מטורף, כאילו, היום אשכרה יש אנשים שעדיין משאירים את הכסף שלהם בעובר ושב, כאילו, מה ההיגיון? אתה מבין? אני מאוד מרגיש שזה מהפחד, שהם לא מבינים, הרי בני אדם מפחדים ממה שאנחנו לא מבינים, אבל זה לא כזה קשה בסוף להבין את זה. כן קשה להיות טוב, וכן קשה לתת תשואות מעבר, וכן קשה לנצח את המדד. תתחיל מקודם כל להשתוות למדד, ורק אז תלך לנצח אותו, וגם שם שאומרים לך אנשים היום שכן, אני במודע, אני משקיע ב-S&P. מה אתה מודע? כמה S&P עשה השנה? 8%. בכמה ירד הדולר? לדעתי יותר מ-10. אז לא עשית כסף, אתה רק מפסיד, אתה מבין את זה? לגמרי. לא, יש לי זה פה, לא אחי, הדולר אוכל אותך. וגם אצלי בתיק לראות את זה, כמה הדולר אוכל אותך אחורה, ובסוף רושמים לך ב-IBI, בסוף בקצה, כמה היית עושה אם לא הדולר היה יורד, ואתה אומר, וואי, יפה, דונלד, בבקשה, תרים את הדולר חזרה, אנחנו צריכים את זה. אבל עדיין זה יותר כיף לראות שאתה מנצח את ה-S&P עם הירידה של הדולר, ועדיין אתה עושה עליו עוד כמה אחוזים, ה-S&P עוד פעם מתחילת השנה ב8%, התיק שלי כבר מתחילת השנה ב12.5. מדהים. תגיד לי רגע, נגעת פה בנקודה שאני באמת רוצה להתעכב עליה. S&P 500, אוקיי? נהיה טרנד, במיוחד, אתה יודע מה שנקרא, עם כל השיווק האגרסיבי, אני לא אזכיר את החברות שמציינות אותו, אבל נהיה טרנד להשקיע ב-S&P 500, אנשים חושבים שזו הדרך הבטוחה להתעשר, ואנשים חושבים שזו הדרך הבטוחה לצאת לחופש כלכלי. S&P 500, S&P 500, אני שומע את זה כל הזמן. אתה בתור אחד שהוא משקיע חכם, משקיע אינטליגנט מה שנקרא, שבוחר את המניות שלו, שיודע לנתח מניות, שיודע לעשות צורות גם יותר גבוהות מה-S&P 500. מה אתה חושב על ה-S&P 500? תראה, בסוף זה אחלה כלי. צריך לשים את הדברים על השולחן ולהגיד ולפרגן לו. יש בסוף מישהו שיודע לנהל קרן השקעות ואומר, אני בחרתי את 500 חברות הכי טובות, לקחתי אותם, הגדתי את הרווחים שלהם ובואו נרכב על הגל. למי שלא מבין, לדעתי, אחלה של כלי, בעצם זה שהוא מעלים עין אחת לכל המדדים בארץ, ויש מלא כאלה, ויש גם מלא בחול, אבל זה הכלי הכי סולידי, הכי פשוט, הכי קל לקחת את הכסף ולהגיד, אני לא רוצה את ה4% בשנה, אני רוצה את 8 הממוצעים, את 10 הממוצעים, שזה מלא כסף בטווח הארוך, אחלה של דבר. צריך להסתכל על מדד תל אביב 35, שעשה בשנתיים האחרונות 120%, זה גם משהו שחשוב להסתכל עליו. אני אשאל אותך את זה בצורה כזאת, נניח עכשיו למישהו יש סכום מסוים של כסף בצד, בסדר? הוא חסך, עזוב את עכשיו את הסכומים גרנדיוזיים, חסך את ה-10, 20, 30 אלף שקל, אוקיי? רוצה להתחיל איתם, fair enough, נכון? לגמרי. יפה. יש לו שתי אופציות, או שהוא משקיע ב-S&P 500, משגר ושוכח, כמו שנהוג לעשות, או שהוא משקיע בעצמו פעם אחת, משלם מה שנקרא את המס למידה הזה שככה קראת לו מקודם, אבל עומד להשקיע חכם. לבחור מניות, להשקיע בצורה שהיא חכמה, כאילו מה אתה היית מייעץ לה, אתה יודע מה, אתה מפקד לחיילים, נכון? מה היית מייעץ לחיילים שלך? קודם כל חשוב להגיד, אסור לנו לייעץ באמת. בסדר, מה היית מייעץ להם בתוך חבר? מה אני אוהב להגיד? אני קודם כל אוהב להיות עצמאי, ולא להיות תלוי באף אחד. ובית אני אגיד לכולם שלא להשקיע במשהו שהם לא מבינים בו. בכללי בחיים, לא רק בשוק ההון. אני לא אלך ואני אשקיע בלימודים, שאני לא יודע מה התחום ואני לא מכיר אותו על כל הצדדים שלו. ובסוף להגיד של אני רוצה להיכנס ל-S&P כי זה עושה צורה טובה, אתה יודע למה הוא עושה צורה? אתה יודע איזה חברות יש בו? אתה יודע איזה חברות מניעות אותו? אתה יודע למה הוא עובר כסף? אתה יודע איך זה שוק ההון בכלל? אתה יודע מה זה מניה? אתה יודע איך עובדת מניה? איך עובדת קרן גידור? איך עובדת קרן השקעות? מה זה דמי ניהול בכלל? יש לך מושג על הנתונים הכי בסיסיים? לא. אז אל תעשה את זה.
והייתי מאוד מאוד ממליץ כן ללמוד, ולחקור, ולהתעסק, ולקרוא, ולקרוא ספרים, וכתבות, ולחקור, לדלות כל מידע אפשרי שיש היום באינטרנט, ושאנשים רוצים רק ללמד ולתת, אז שילמת איזשהו סכום כסף שלא משנה מהו אצל מי, לא משנה מה, ולמדת משהו שהוא באמת איכותי, ולא הלכת והתעסקת במסחר יומי כדי להפסיד את הכסף שלך אחרי יום, כי זה מסחר יומי. אוי, איזה תחום נוראי זה, אה? וזה מסחר יומי, אתה זוכר יום אחד, וזהו, ואין יותר. זה נוראי, באמת. על פניו זה נוצץ, כי יש אחד מצליח מ-500, והוא מראה לך כמה הוא טוב, והוא הלך לו, ולהרבה אחרים לא ילך, וזה תחום, אני ניסיתי בעצמי ללמוד את התחום הזה, אחרי שכבר הייתי אצלך ואמרתי, הבנתי כמה זה מסוכן, וכמה זה ממכר, וכמה זה, על פניו אם אתה טוב, זה יכול להיות מעולה, אם אתה משקיע בזה את כל החיים שלך. קריירה, ממש להסתכל על זה כמקור הכנסה יחיד. זה קריירה, אבל אני מאוד הולך עם המנטליות שזרקת את זה פעם במשפט, אני יכול לעשות את זה, הכסף צריך לעבוד בשבילי ולא אני בשבילו, ווורן באפט אמר פעם, היום שתצא לחופש כלכלי, היום שתצליח להרוויח כסף שאתה ישן. ובסוף כן, אני אומר בסוף כדי לסכם את השאלה, זה כן תלמד, תשקיע את הכסף הזה בפעם הראשונה, אני זוכר את הסכום שאני השקעתי בפעם הראשונה שהתחלתי ללמוד אצלך, אני לדעתי היום אם נסכם את היום שהרווחתי יותר מהסכום הזה, ביום. מדהים. אז זה סבבה, זה נחמד, זה מרגיש כמו מכה ראשונית שהיא מכת פתיחה מאוד כואבת, אבל זה היה לפני שנתיים, אני לא רואה את הסכומי כסף האלה היום, הם לא רואה כל סכום כסף כל שקל, אבל הוא כל כך לא רלוונטי אל מול מה אתה יכול לעשות בטווח הארוך, שאתה מסתכל, כולם אומרים, טוב, אז היום יש לי ככה, שבוע הבא יהיה לי ככה, מה אכפת לי משבוע הבא? מה אכפת לי מהחודש? דבר איתי 5 שנים קדימה. אני היום שאני מסתכל על עצמי ביציאה ללימודים, אני מסתכל על תוכנית כלכלית עד לגיל 30. לא מעניין אותי עכשיו מה קורה עוד שבועיים, מה חיובי האשראי שלי החודש. זה נחמד על פניו ולמול המשכורת. תדע לאזן את הדברים האלה, ובטווח הארוך אתה על הגל ממש. סיפרת לסביבה הקרובה שלך, כשהתחלת ללמוד אצלנו לפני 2 סיפרת להם שאתה מתחיל ללמוד? סיפרת להם שאתה יוצא למסע הזה? שיתפתי את כולם תמיד, וגם בידע תמיד הייתי רעב מאוד לדבר על הידע, ומישהו שידבר איתי וייתן לי ככה קונטרה ויאזן אותי. תמיד היה העצות, אל תשים את כל הביצים בסל אחד, זה מסוכן, זה כך, כל אחד עם העצות במעלית, ורוב האנשים בסוף לא מאמינים בזה. ולא מאמינים בזה ולא יודעים ולא מכירים, כי הם מכירים ששוק ההון זה יום שישי השחור, זה נפילות, זה מלחמות, זה כולם מפסידים את הכסף שלהם, כי מכרו לאנשים חלומות והם לא הגשימו אותם. הם לא מבינים שגם אפשר לקחת, אין בעיה, זאת מניית אמריקן אקספרס, יודעת לתת 20% בשנה, מצוין. לא צריך יותר מזה. רוץ על הגל. מה אמרו לך כשהתחלת ללמוד את התחום הזה? שזה לא שווה את הכסף שאתה הולך להפסיד. באמת? זה מה שאמרו לך לפני שהתחלת? אני מאוד מצטער בשבילם, אבל כן. מטורף. זאת אומרת, כאילו, התחלת ללמוד, באת, מה שנקרא, נרשמת לליווי, עלות שקועה, והסביבה הקרובה שלך אומרת לך, חבל על הכסף שתפסיד. זה מאוד קרה גם של מה, למה אתה משלם כדי ללמוד, ויש הכל באינטרנט. עכשיו, יש הרבה דברים באינטרנט. בשביל לדעת מה אתה כן צריך להקשיב לו ומה לא, אתה צריך ללמוד כדי להבין מי טועה ומי לא. ובאמת רואים את זה באמת אחרי שאתה לומד ואתה מבין, אתה אומר, אני לא אכפיש אף אחד, כל האנשים עושים את העבודה שלהם ומפרנסים בכבון, אבל צריך לדעת בסוף למי להקשיב וגם לאיזה מידע להקשיב, וגם שאתה קורא את הכתבה הכי פשוטה בעולם. איך אני עושה מזה כסף? מהכתבה הזאת, מאלעל, מכל מיני חברות כאלה שמדברים עליהם בארץ, מקורונה, ואז אני מבין בדיעבד, אני זוכר שדיברו איתי חברים על שוק ההון בקורונה, ומניות שהם דיברו איתי עליהם היו ביונד מיט, אמזון ונטפליקס. עכשיו ביונד מיט היה להשגה מזה לא מזמן, שהיה לזה הרצת מניה כזאת, אבל אמזון ונטפליקס קלאסי, ובאותה מידה מי שידע לגזור את המשמעות הזאת לפה לארץ, ידע להשקיע בחברות כמו דלטה, בתחילת המלחמה, כי מי לא יקנה פיג'מות שאני כל היום בבית. ולעשות את החיבור הזה ולהגיד, אמרו את זה הרבה לפנינו, מה שהיה או מה שיהיה. וכל המשברים, והמשבר סתם לדוגמה האחרון של טראמפ עם המכסים, מאוד מזכיר את המשבר בארץ על מס רווחי הון ועל המיסוי של הגז, ומלא דברים שקרו אותו דבר באורך העולם, ויקרו שוב, שוב ושוב ושוב ושוב, ורק האנשים מתחלפים, האירועים אותם אירועים, ומי שיודע לשבת וללמוד אחורה, ידע גם לשבת ולהשקיע קדימה. אז כל אלה שאומרים, לא משתלם לך להשקיע בשוק ההון, אם אתה מסתכל על הגרף של ה-S&P ב-80 שנה האחרונות, הוא רק בעלייה. אם אתה לוקח גרף ופורס אותו ל-80 שנה, היו לו הרבה נפילות בדרך, בסוף הוא רק בעלייה. לא סתם אומרים שהחשבונות עם הכי הרבה כסף זה חשבונות של האנשים שמתו כבר. השרת בארצות הברית עם $8 מיליון ששכח מהחשבון השקעות שלו. ממש ככה, ממש ככה.
אם עכשיו היית צריך להגיד משפט אחד לאותם אנשים שאמרו לך, אל תעשה את זה ואל תיכנס לזה, מה היית אומר להם? אל תייעץ על דברים שאתה לא מבין בהם. תלך, תלמד, תחקור, אהבת, לא אהבת, גם בסדר. אבל קודם כל תלמד. אל תגיד לא לפני שיש לך את הידע אצלך בידיים. מסכים ומחזק את זה, זה באמת אחלה נקודה. עכשיו, תגיד, אתה נכון להם קצין, נכון? אמת. בגבעתי, אם אני זוכר נכון? וביסלח. במסלח. בסוף אתה לוחם קצין, בסדר? ואני מניח לעצמי שהלוז שלך, זה לא הלוז הכי סימפטי בעולם. בטח יש לך לוז מאוד מאוד עמוס, מאוד מאוד קשה. גם אתה היית חלק מאוד מאוד פעיל במלחמה האחרונה. וקודם כל, מגיע לך שאפו ענק על זה. באמת, אני זוכר את הסיפור שעברת גם עם הפציעה וגם עם הכל, ועברת סיפור לא פשוט, אחי. אם אתה תרצה להרחיב הבמה שלך, אבל עברת סיפור לא פשוט, ובכל זאת, אתה לא ויתרת לעצמך, לא על למידה, לא ויתרת לעצמך, לא על להשקיע את הכסף שלך, לא ויתרת לעצמך על כלום. אני זוכר ששלחת לי צילום מסך, תקשיב, אני באמת, אני לא מתרגש בקלות, אבל מהצילום מסך הזה התרגשתי, ששלחת לי צילום מסך, שעשית 15,000 שקל, אחרי חודש שהיית בפאקינג עזה. כאילו... תראה, שלחתי לך את הצילום מסך הזה באמת מהבית חולים. זה האנקדוטה היפה, וזה אחרי שהפסדתי חלק מהכסף, וה-15,000 שקל הם ההפסדים מהרווחים, מתחת יש שם איזה 6,000 שקל של רווחים תיאוריים, אבל זה היה הפעם ראשונה שראיתי את התיק ברווח. את התיק ישב אז על 250,000 שקל, וזה היה הפעם ראשונה שאני יוצא, והייתי עוד בלי הטלפון שלי עוד נשאר בעזה, ועד שהוציאו אותו, אני זוכר, הסתכלתי על המניות רק באתרים, לנסות להתחבר מה קרה, ואז ראיתי שאני באמת ברווחים, אז מאוד התרגשתי לראות את זה. זה היה הפעם ראשונה שאמרתי, טוב, אני מתאפס, אני עושה את החושבים מחדש שלי, מאפס את התיק ולא נוגע בו יותר. כי מה שהפריע לי זה באמת לגעת בתיק, אבל בסוף, אני זוכר שהתחלתי לדבר איתך, ואמרת לי, אחי, התעסקות של שעה בשבוע, ומאז אתה לא צריך כלום. ההתחלה היא מאוד קשה, הפתיחה של התיק, לבחור באמת את המסלול השקעה שלך, כי בסוף אפשר להגיד, אפשר להסתכל על זה כמו קרן פנסיה, אני בוחר משהו סולידי ולא סולידי, אבל משם זה מתפרק למלא מלא מקומות. ויש מלא חברות, זאת אומרת, טוב, אני רוצה חברה שיודעת לתת לי 15-20% בשנה, לא, אני רוצה ללכת על ה-80. על ה-80 זה לדעת להיכנס בינואר ולצאת בפברואר ולבחור את החברה הבאה ככה ולעשות את הזיגזג הזה, עם סכומי כסף שהם מאוד, מאוד קטנים כדי לא לשרוף לעצמך את התיק. ובסוף אני מסתכל על זה ואומר, אפשר, קודם כל. וזה חשוב, וגם בסוף שאתה מסתכל על זה מול הפציעה, אז למדתי מה זה כמעט להפסיד את החיים. אז להפסיד כסף לא כזה הפריע לי כבר, ואז ברגע שלא פחדתי להפסיד כסף, התחלתי להרוויח אותו. מנגד, שאני אומר, אני יכול לתת למנהל לרוץ, ואני יכול לתת לחברה לשקוע, ולעשות את הפיתוח הבא שלה, ולעשות את הצעד הבא, אז הכל נהיה הרבה יותר פשוט בפרספקטיבה הזאת, בפרספקטיבה של הזמן, אז לא צריך להתעסק בזה באמת. אני לא עובד בגוגל, הם עובדים בשבילי כביכול עכשיו. למרות שאני המוצר המוביל שלהם, אני הבן אדם הלקוח בקצה. אבל לא צריך באמת להתעסק בזה, ולא צריך להשקיע את כל הזמן שלך. מי שמשקיע יותר זמן, ירוויח יותר תשואות, חד משמעית. ימצא את המניות היותר טובות, השנייה לפני הפריצה, עם הנתונים היותר טובים, ממש שנייה לפני שהן נותנות את העלייה המשמעותית שלהן. עכשיו, מניה שהייתה טובה אתמול, תהיה טובה גם מחר, תהיה טובה עוד שבועיים, תהיה טובה גם עוד שנתיים. זה העניין של בסוף בדבר הזה, שאני אומר, הכי קל לי עכשיו לקחת את התיק שלי, להגיד יופי למניות, 1, 2, 3, 6 מתוך 10 אני סומך, 4 מתוך 10 אני לא סומך, מעולה, נעיף אותן, בוא נביא 4 שאני כן סומך עליהן, ולמחוק את האפליקציות. היה לי תקופה מאוד ארוכה שמחקתי את האפליקציות ואמרתי, אין לי מה להסתכל, אין לי מה לראות. אז מניה תרד היום ב-2, תעלה מחר ב-3, תרד אחרי זה ב-4, תעלה ב-6, הכל בסדר, בסוף החברה הזאת עובדת ויודעת מה היא עושה. אם היא לא יודעת מה היא עושה, בעיה שלך, תבחר חברה אחרת. אבל אם היא כן יודעת מה היא עושה ובחרת נכון, אתה לא צריך להשקיע כלום, ואתה יכול להיות חודשים בלחימה, או חודשים בחול, בלי הטלפון, או סתם לא להתעסק, ולהתעסק בעיסוקי היום שלך, במשפחה, בילדים, בלימודים, בכל לימודים שכאלה או אחרים, בכל עיסוק כזה או אחר, וזה אתה יכול פעם בשבוע להיכנס, להסתכל, לראות מה מצבך, ולהתקדם הלאה בחיים. יושבים באמת אנשים בבית, ואני אומר את זה באמת, בהמשך למה שאתה אומר, יושבים אנשים בבית, שאומרים, שאין להם זמן להתחיל ללמוד את זה, אין להם זמן להשקיע בדבר הזה. נראה לי אתה הדוגמה המושלמת לאותם אנשים, שאתה אשכרה, אחי, לא היית סדירניק שעבד כשקמיסט, אתה היית לוחם קצין בגבעתי, בשיא המלחמה, ובכל זאת הצלחת לעשות מזה כסף מאוד מאוד יפה בזמן השירות שלך.
האם באמת צריך להקדיש לזה כזה הרבה זמן? כאילו, באמת אני שואל אותך, כי בעיניי לא צריך כמעט להתעסק בזה. צריך בעיניי, אני תמיד אומר לאנשים חדשים שרוצים להצטרף, בין 2-3 בשבוע, לפחות בחודשיים-3 הראשונים של הלמידה, ואחרי זה, 2-3 בשבוע נטו לבקרה. כאילו, אתה מסכים איתי תראה, אם עם זה? נלך ממש על כל התהליך של הדבר הזה, ממש בהתחלה, אני זוכר של הלמידה, הייתי משקיע כל ערב שלי לפחות 2 בלמידה בתוכן עצמו, לא בחברות. אבל אתה פנומנל, אתה מאוד גם אוהב לחפור בדברים, אתה מאוד אוהב להתעסק. אתה יוצא מן הכלל. אני בכוונה אפרוס את כל התהליך הזה, כדי להראות את כל השינוי. ובהתחלה ממש באמת התחלתי מכל ערב ללמוד ובאמת לקחת את הידע. ולאט לאט זה עבר אוקיי, יש לי את הידע, עכשיו בוא נתחיל לחקור את החברות, וכמו שדיברנו קודם על קטרפילר, הכנתי סקירה, אתה זוכר של איזה 5-6 עמודים, משהו מצחיק כזה. וגם כתבת לי את זה על כתב יד, ואני הייתי צריך אחרי זה לבוא ולקרוא את הכתב הלא קריא שלך. ואז העברתי לך את זה למחשב גם, וזה היה לי קשה ברמות, ולקח לי איזה 3 ימים להכין הסקירה הזו, אני זוכר את עצמי יושב עד אמצע הלילה, כי אין סיכוי שאני לא מגיע לכם עם סקירה מוכנה. ואז הכנו אחרי זה את IBI, את ברן ואת Generation Capital. ואת זה הכנתי כבר ככה, כאילו באיזה 3 ימים הכנתי 3 סקירות. היום תיתן לי להכין סקירה על חברה, אני אקח בכוונה יותר זמן כדי לעבור יותר מוכן. אבל בגדול אני יכול להעמיד לך סקירה של 12 עמודים שתגיד בסוף, אני רוצה או לא רוצה את החברה, בשעה. כי למדתי מאיפה לדלות מידע, כי למדתי איך לאסוף את הנתונים, כי למדתי בסוף איך להסתכל על דוח כספי שלך ולהגיד לך, שומע, אין לך מה לחפש פה, תקדם. ושיטת השלילה עובדת הרבה יותר מהר משיטת החיוב. ובסוף, היום אני מסתכל כמה אני משקיע את הזמן, 2 בחודש. זה אפילו לא בשבוע, אני לא מסתכל על זה בראייה שבועית, בלוז השבועי שלי בכלל זה, טוב, יש לי זמן היום ביום שישי, בוא נפתח את המחשב ונחפש קצת דברים חדשים. על פניו אני גם לא באמת צריך, כי אמרתי, התיק שלי לא בא לי לגעת בו באמת. אבל תמיד נחמד לבדוק ולחקור. ובסוף בזמן, אז אתה אומר, לא צריך להתעסק בזה כל כך הרבה. הפתיחה היא כן דורשת עשייה, ואין מה לעשות ככה זה בכל תחום. גם אם תרצה ללמוד להיות חשמלאי, אתה תצטרך ללמוד מלא זמן בהתחלה, ובסוף אתה פשוט תגיע, מה התקלה? תודה רבה, ביי. אותו דבר גם בזה, מה התקלה בחברה? מה זה, הערת עסק חי? ביי. זה הכי פשוט בעולם לראות את הדברים האלה. מה זה, אני רואה פה איזה משהו שנראה כמו ברבור שחור, מעיף הצידה, אני רואה פה חברה לא ברווחים שרק מדרדרת עם השנים, זה מזיז הצידה, ואתה רואה את זה ממש במבט אחרי שאתה לומד איך לראות את הדברים האלה, והזמן שבסוף אתה משקיע אותו הוא מאוד מאוד מועט ביחס לכמה שזה נראה שזה מפוצץ. גם היום, אני אוסיף על מה שאתה אומר, גם היום עם כל ה-AI והבינה המלאכותית, מאוד מאוד קל לבוא ולנתח מניה. זה לא כמו שהיה פעם, שהיינו צריכים מה שנקרא לבוא, להוציא מלא דוחות ולקרוא אותם ידנית, ואתה יודע מה שנקרא להתעסק בזה יותר מדי. יש שם גם מלא אתרים שמתכללים הכל, זה הכל הרבה יותר פשוט. היום אני אומר לך, תקשיב, אני היום מנתח מניות בצורה כל כך קלה, אני לוקח את הדוח שאני רוצה, את כל הדוחות הכספיים, זורק ל-ChatGPT שיסכם לי את הכל, אחרי זה שולח את זה לכלי של גוגל, שאני אקשיב לזה כפודקאסט, מתמלל לי את זה לפודקאסט, ואני הולך להליכה, אני מקשיב לסקירה של המניה, ותוך 10 דקות אני יודע אם אני רוצה להשקיע או לא. זה מטורף. וגם זה, אני זוכר, גם על זה דיברנו, גם את זה לימדת אותנו, על איך משתמשים ב-ChatGPT, ואני זוכר שהשתמשתי בזה מלא, והוא ממש עוזר גם לסכם את כל הנתונים האלה, וחוסך לך שעות של לשבת ולקרוא את הדוח, שאתה יכול פשוט לזרוק לו את הדוח השנתי, ולהגיד לו, מה החברה עושה? בוא תסביר לי איך היא מייצרת כסף. אתה שולח לך פסקה, ואתה אומר, יאללה, במקום לקרוא עכשיו דוח של 60 עמודים באנגלית, שאתה אומר, גם ככה אין בעיה, אני מבין את האנגלית, פחות האנגלית הכלכלית, ועכשיו להתחיל להתעסק ולשבור את הראש, ומה זה אומר? יש לך כלי שהוא מאוד פשוט, ויש לך עוד עשרות אתרים כאלה שעושים את זה, ועשרות מנגנונים שיודעים לעזור לך באיך לנתח, ושבסוף אתה אומר, אני יכול לנתח המניה ב10 דקות, כמו שאמרת, ולא להשקיע בזה אפילו את הזמן של, אין לי זמן, ומה אני עושה, אלא, אתה משקיע פעם אחת בעיריית הפתיחה, בלפתוח את התיק, ומשם זה תחפש מחדש מה פה, כדי לתת אולי עוד 5-10% בשנה. מסכים איתך לגמרי. ה-AI באמת שינה את כל התמונה ואת כל המגרש, וזה גם רק ילך ויתפתח. החיים יהיו אפילו הרבה יותר קלים למי שרוצה להשקיע את הכסף שלו, כי זה פשוט הרבה יותר קל והרבה יותר נגיש. עכשיו, תגיד לי, שאלה נוספת לי אליך. פשוט אנחנו תכף חייבים לסיים, אז אני רוצה לשאול אותך מה שנקרא תכף לקראת סיום. אם היום ייגש אליך בן אדם, או אפילו חלק מהמאזינים שמקשיבים לנו עכשיו, שמתלבטים, אם להשקיע את הכסף שלהם, להשאיר אותו בבנק, להשקיע אותו ב-S&P 500, ללמוד איך להשקיע את זה בצורה כמו שאתה השקעת, אוקיי? מה היית מייעץ לאותם אנשים שמתלבטים אם להיכנס לתחום הזה? אני חושב שלא הייתי אומר להם כלום, הייתי מראה להם.
הייתי פותח את אתר פרופיטי, ואומר להם, יופי, כמה כסף יש לך בהשקעות, כמה אתה מפקיד, לא מפקיד, מעולה, בלי הפקדה, בוא נלך בלי הפקדה, אתה לא עושה כלום. לקחת את התיק, זרקת אותו למים, אמרת לו, תסחה. מראה לו, אוקיי, זה הצבעה שאתה מקבל מהבנק, זה עוד 40 שנה, זה הצבעה שאתה יכול לעשות ב-S&P, זה עוד 40 שנה, זה הצבעה שאתה יכול לעשות עצמאית, זה עוד 40 שנה. תבחר מה אתה מעדיף על העלות של כמה שעולה לך ללמוד, גם אם יעלה לך סכום שאין לך. כך, תסתכל, תראה, תגיד לי מה אתה מעדיף. ברור שהוא יבחר את אופציה 3. סכומי עתק שמדוברים בהם, שאני הסתכלתי על התיק שלי ואמרתי, איפה יכול להיות עוד 40 שנה, פתאום פתחתי, אני הייתי מופתע מעצמי. אמרתי, בוא, זה יכול להגיע למיליארדים. לא דמיינתי את הסכומי כסף האלה בכלל, שאפשר להגיע לזה, ואני אומר, זה לא כזה רחוק. כשאנשים אומרים לך עוד 40 שנה, לא רוצה להיות עשיר עוד 40 שנה, ברור שאתה רוצה. עכשיו אתה צעיר, אתה רוצה לעבוד קשה, יש לך זמן, שתהיה בין 45 וזה יהיה סכומי כסף מטורפים, אתה תגיד, בונה, איזה מזל שהייתי חכם בגיל 20, וידעתי לחשוב על זה אז. אתה עם כמה כסף התחלת כשנכנסת אלינו לאקדמיה? סך הכל באמת שהצבתי את התיק עם 600,000 שקל. היום כבר עברתי את כביכול עם שני התיקים, עברתי את המיליון. זאת אומרת, רגע, בוא נתעכב על הנקודה הזאת. התחלת איתנו לפני שנתיים עם 600,000 שקל, והיום חצית את המיליון שקל שנתיים אחרי זה. היום יש לי תיק אחד שיושב על 900 ועוד תיק שיושב על $50,000. מה? מברוק, אחי. מברוק, בן כמה אתה? 25. בגיל 25 אתה שווה יותר ממיליון שקל, בזכות השקעות חכמות שביצעת. זה פנומנלי. שאני אומר עוד פעם, ההשקעה הכי חכמה שאני חושב שביצעתי היא ללמוד בכלל. ולא לדעת לבחור איזה מניה טובה שתעשה איזה 200% בחודשיים. מדהים. לקראת סיום, הבן אדם שעכשיו מתלבט אם להצטרף אלינו, לאקדמיה שלנו, ללימודים, ללמוד אצלנו איך להשקיע, מה היית אומר לו? יש באינסטגרם את הסטורי של הרווחים, שיחפש את התלמידים שמופיעים שם, ידבר איתם, ויבין שפשוט יש תהליך מאוד מאוד פשוט, הוא גם יחסית קצר על פניו, שכאילו מסתכלים על זה, שפורסים את זה לאורך זמן, אתה יכול להגיד גם אם הוא לוקח חצי שנה לבן אדם ללמוד, זה קצר. והייתי מאוד ממליץ בחום כן לעשות את זה וכן לבוא ללמוד, לאור זה שאני אומר, אני בן אדם סופר ביקורתי, ואם משהו לא עובד אז אני אגיד, ואם מישהו לא עובד אז אני אגיד, ובסוף שלחתי לפה את הצמד שלי, כאילו משה היה הצמד שלי בלחימה, היה לי אותו ואת הקשר שלי, היינו שלישייה, ובסוף אמרתי לו, לך תעבוד אצל עדן, הוא יודע מה הוא עושה. והנה הוא איתך עד היום, זה לדעתי כבר מזה שנה. ומשה הוא אחד היועצים הכי בכירים אצלנו בחברה היום, והוא בא בזכותך למעשה. ואני זוכר שפרסמת שאתה בכלל רוצה איש מחירות, הוא אומר לי מי זה, הוא זה, אמרתי לו, תקשיב, הוא בחור סופר רציני, תלך תלמד, תעשה מה שהוא עושה, הוא יודע מה הוא עושה. והוא התחיל מאיש מחירות ונהיה היום מנטור, והיום אני לומד ממנו דברים, ובסוף אני יושב איתו והוא מספר לי על כמה הוא מרוויח, ואני כאילו... משה עושה צורות לא נורמליות על הכסף. ואני אומר, בוא גידלתי מפלצת. גם אני גידלתי, אל תיקח לי את הקרדיט. אני דחפתי אותו להחלטה. ואני אומר בסוף, אני מאוד ממליץ לבוא ללמוד, לאור זה שאתה גם בין היחידים בארץ שמתעסק בתחום של השקעות ערך, ולא מוכר פה לוקשים של בוא תהיה ותתאשר, אלא בוא תתנהל נכון עם הכסף, תחסוך כסף, תשקיע אותו, תן לו לעבוד, קח את הזמן, בסוף הוא יהיה שם. ומי שמבין את הבסוף הזה, שהוא מבין שבגיל 45 הוא לא ירצה לרדוף אחרי משכנתה וחובות ולסגור את החודש, אם חסכתי 500 או 1,000 שקל בחודש, אלא בגיל 25 הייתי חכם, שהייתי רווק, התחלתי להשקיע את הכסף, ועכשיו יש לי כרית, מה זה כרית? יש לי מצנח מוזב לפרוש איתו, אז זה הרבה יותר כיף, שאתה בסוף פותח את התיק השקעות, זאת אומרת, וואלה, מניות בהתחלה הייתי משקיע, הייתי אומר, וואלה, הייתי שם $4,000 מניה, $5,000 מניה, והייתי נלחץ, היום זה כבר בטווחי $15,000-20,000, אתה אומר, לא מספיק, עוד. והיום זה כבר מגיע $30,000, והיה לי מניות Next Vision, לפני הירידה האחרונה הגיע לי ל$150,000 שקל, רק על המניה. רווח. לא, סך הכל בשווי, רווח היה שם $90,000 שקל רווח, 150%. מדהים. מדהים. מה היה החלק שהכי עזר לך בהכשרה שלנו? אני חושב שקודם כל זה הקהילה, שבסוף יש תמיד מי שיענה לך על שאלות. אני לא מזמן עשיתי זום עם אחד התלמידים, ישבתי איתו 40 דקות, אני בנהיגה, והוא שואל אותי שאלות ואני עונה לו. וגם זה הליווי האישי, אני ממש הייתי איתך ועם אילן אז בזמנו, שהייתי והיה יושב לי פה ושולח לי סקירות חזרה עם הערות, שהייתי מביא לך את זה מודפס, הייתי מתעקש ממש על זה של לקבל הערות, והיית שוחט אותי. ואני חושב שזה משהו שמאוד עזר. השיעורים עצמם, הדיגיטליים, הם מושלמים, לא צריכים שום דבר מעבר, ובזמני עוד לא היה את הלייבים. והיום זה שיש את הלייבים, ואומרים לך, בוא קח עוד ידע, ובוא תלמד עוד. ובסוף שמשה שולח לי דוח של, אחי, עשית רק 10% מהקורס, אז זה לא, אחי, עשיתי הכל. זה לי לא, זה גם הלייבים פה. וכמה ידע יש בלייבים, בלי להשקיע, בלי להסתכל על המניות, בלי זה, רק מהידע של מה לומדים, ולעשות פה כיתות פתוחות, ולבוא, וכל הזמן שאתם חופרים עוד ידע ועוד ידע ועוד ידע ועוד ידע, והמחירה הזאת לא נגמרת לעולם. שבסוף כך, הנה, יש על השולחן, וזה שאני מרוויח לא אומר שאתה לא מרוויח, אתה יכול להרוויח יחד איתי, והאש ככל שמחלקים אותה רק גדלה,
אני חושב שזה אחד הדברים שהכי עזרו לי פה, שגם ידעתי של, וואלה חבר'ה, אני מפסיד כסף, בואו תעזרו לי להבין למה אני מפסיד. תעזרו לי להבין למה בחרתי חברה לא טובה, וגם זה שמישהו בסוף שולח רווחים, אתה אומר, מה זה החברה הזאת? היא נראית מעניינת. בואו נבדוק אותה רגע. כן, כן, לא, לא, לא אוהב, הוא לא עשה עליה 100%. אז הוא ידע מה הוא עושה. ולהיות מוקף באנשים כאלה, זה משהו שמאוד מאוד עוזר. אני מסכים איתך, בסוף הקהילה שלנו באמת באמת מאוד מאוד חזקה, וזאת גם המטרה, מה שנקרא להצמיח כמה שיותר משקיעים, לעזור לכמה שיותר אנשים לעשות כסף, לייצר עוד מקורות הכנסה, כי בסוף שנראה לי שנינו חיים באותה מדינה, ושנינו ערים ליוקר המחיה שהולך וגדל פה, ומי שלא ימצא דרך להכניס עוד כסף בזמן שהוא ישן, כמו שאתה אמרת מקודם מאוד יפה, לא יצליח לחיות פה בכבוד. והיה לי ממש ממש כיף לארח אותך פה היום, אחי. באמת, אתה בן אדם פנומנל, ותמשיך בדרך שלך, אתה עושה דברים מדהימים, ואני בטוח שאתה גם תיקח את הכלים שלך ואת היכולות שלך גם לחיים האזרחיים, שאתה עוד רגע משתחרר, ותעשה באמת באמת דברים מופלאים, והיה לי ממש כיף לדבר איתך, אחי. תודה על הזכות. יאללה, מלך, תודה שבאת.